שלום, כאן אני דניאל בגיימינג חדש שלי במוד וורפר 3. אז בקיצור, אני התחלתי מאמצע הגיימינג בגלל שהתוכנה שלי יכולה לצאנו רק 10 דקות והגיימינג זה 11 דקות ו17 שניות. אז בקיצור, תראו גיימינג שלי במפה אדום, פרי פור אול. בבקשה, תהנו. אל תשכחו לתת לייק וסאבסקרייב, זה ממש יעזור. ואנחנו נמשיך לעלות גיימינג, אני ונועם. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים, תיכנסו לערוץ יוטיוב שלנו, GamesND. אתם גם יכולים להזמין חברים, להגיד להם על הערוץ וזה, אנחנו ממש נשמח. אתם יכולים אפילו לתקשר איתנו בסקייפ, יכולים לתקשר איתנו בסקייפ ונדבר איתכם ונשחק איתכם ביחד. אז הסקייפ שלי זה daniel.dalal ושנועם זה, אני צריך לשאול אותו, אני עוד לא יודע, אבל שלי daniel.dalal. אני ארשום לכם הכל בדיסקריפשן. אז בקיצור, תצפו בגיימינג, אני לא אפריע, אז אני משתיק לכם. אתם יכולים גם להגיע באיזה מפה אתם הכי אוהבים זה גיים מוד. אנחנו נשחק איתכם ביחד ואתם תבחרו גיים מוד או מפה. כל. גם אנחנו נעלה סרטון איך לפתוח סרבר בדרך סטנדל. סטנדל זו תוכנה כזאת כמו סטים אבל למשחקים פרוצים, ואנחנו יכולים לעלות סרטון וכאילו איך ליצור שרת שם. אם אתם רוצים אני אעלה תמונה. אין לי מה לדבר, אבל שלא תחשבו שזה גיימינג של אנשים אחרים. אז השמות שלי במשחקים יהיו לפעמים ג'נטלמן או ישראל, אז אל תחשבו שזה גיימינג של אנשים אחרים. זה אנחנו, ושנועם יהיה פרו גיימר או משהו בחר, לא יודע. ושלי גם לפעמים היה פעם אחת באטלפילד 4, סתם חרטטתי שם. אז אל תחשבו שזה סרטונים של אחרים, נשבע לכם שזה אני. מצטער על האיכות של המשחק, הייתי צריך להוריד את הכי נמוך כי אם אני מעלה את זה לנורמל זה עושה ממש לאגים כי יש לי בעיה בקולוס. כן, זה היה הדשוט. עוד הדשוט. קיצור, זה יצא לי ממש גיימינג טוב, אז אני הקלטתי אותו בפידר. תראו.
בקיצור, אם לא שמעתם, הסקייפ שלי זה דניאל.דלל. תראו את זה, ואם אתם רוצים שיכו לי בבקשה, תרשמו למה אתם שולחים לי, כאילו אם ראיתם את הסרטון שלי או משהו, ואז אני אאשר לכם. עכשיו יהיה קטע יפה, שמישהו יעבור, תסתכלו, בלי לראות. UAV recon standing by. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is UAV online. אחווה. בקיצור, אני חושב שאני אעשה גם סינגל פלייר על באטלפילד 3. יש לי משחק אבל רק סינגל פלייר כי לא קניתי אותו, אני הולך לקנות אותו בקרוב. תגיבו על הגיימפליי בסרטון, תגידו אם היה טוב או רע, אם צריך להיות שיפורים או דברים כאלה. תגיבו, זה עוזר לנו התגובות שלכם. Spotted. Hostiles jamming our radar. Enemy SAM detected. אם אתם רוצים אני יכול לעלות סרטונים שלי ושל נועם גיימינג, עלינו כבר איזה סרטון כאן אני חושב, או שעוד נועמות לא אלה. אני מה להגיד כזה Time's almost up. Enemy UAV spotted. טוב, אתם רואים איך שנייה נגמר הזה סרטון. אתם יודעים, אני נכנסתי באמצע המשחק ויצאתי מקום שני. Time's almost up. אני נכנסתי בערך מתי שכל שחקן היה לו איזה 17 קילס. בחצי המשחק נכנסתי ויצאתי מקום שני, שזה לא יצא לי אף פעם, שנכנסתי כאילו על הסוף של המשחק וכמעט מקום ראשון.